שאלה שנייה בבקשה. כן. יוצא לי הרבה לראות אינטרנט, לשמוע הרצאות שלך, לשמוע הרצאות של אחרים. יש איזה בחור מסוים באינטרנט, חילוני גמור נקרא לזה ככה, הוא לוקח הרצאות שלך ועובדות על שלי ושל אחרים, כן. שלך ושל אחרים, אתה בטוח שמעת אותו, אנחנו פשוט אני כן. מתבלבל ממנו אתה לא צריך לבלבל, אנחנו נותנים לו לעבוד, שיעבוד, ויתעייף, עד שהוא יגמור את הכל. אוקיי, ואז? נצחק. תראה, מה זה נצחק? אני בינתיים מחפש תשובות מסוימות, והתשובות המסוימות שאני מקבל ממך, הוא נוגד אותם. הוא לא נוגד שום דבר, זה הכל, אם אני אפרק את כל מה שהוא עושה שם, אתה תתעלף מצחוק. אני אשמח. אבל אני לא מתכוון לבזבז את הזמן שלי על טיפשים. הבנת? זה לא על מנת המלחמה איתו, זה על מנת להסביר לאנשים. הבנתי מתוק, אבל כמוהו יש הרבה, גם בעיתונות כותבים עליי כל מיני דברים שהם שקריים והכל, ולכן אני מדי פעם תובע אותם. אבל זה רק בשביל להראות להם שלא משתלם לשקר. אבל אם אני ארדוף אחרי כל אחד ואחד, אוי ואבוי, לא נגמור. כל החיים שלי אני עסוק רק ברדיפות אחרי אנשים. להגיד אם הם אמרו נכון או לא אמרו נכון. מסכים איתך, עדיין תשקול את הבחור הזה ברצינות, כי הוא באמת... ראיתי, אמרתי לך, הוא לא נשקל אצלי אפילו מיליגרם. אם הוא היה נשקל, תאמין לי שהייתי מגיב לו. הרב אמנון יצחק, התבטאת בקשר אלינו באמת האתאיסט, שאתה לא מתכוון לבזבז את הזמן שלך על טיפשים. והוספת ואמרת שהוא לא נשקל אצלך אפילו לא מיליגרם. ובכן, למען הצופים העיקריים, זהו חלק אחד מכ-25 סרטונים שהחלטתי לחלוק עם הציבור היקר והאהוב, שנראה ברור כשמש את דברי הרב אמנון בקשר אלינו באמת האתאיסט, הדמגוג והשקרן. האם באמת, נו באמת, האתאיסט סך הכל טיפש, בור, דמגוג ושקרן, ונבין למה הוא לא שווה אפילו מיליגרם אצל הרב אמנון יצחק. צפייה מהנה, ובכן נתחיל. כשאדם מתבונן בצורה אובייקטיבית, לא נגוע לצד אחד, כי באמת כשאדם נגוע עלול לטעות. תלמידו של דרווין, הקסלי, כותב בסוף ימיו, הוא כתב מאמר שהוא קרא לזה וידויו של כופר. התוכן של המאמר שהוא כתב בסוף חייו, אחרי שכל החיים הוא נאבק להחדיר את האבולוציה, הוא כותב, התמצית של דבריו, כל חיי העדפתי להאמין באבולוציה, כי רציתי להאמין שאין אלוקים. כי אם יש אלוקים זה מחייב, הוא רצה פורקן יצרי. איזה שטויות. מכיוון שהוא אמר תלמידו של דרווין, ייתכן שהוא התכוון לתומאס הנרי הקסלי, ההקסלי היחיד שחי בתקופתו של דרווין. תומאס הנרי הקסלי היה ביולוג אנגלי שהיה גם ידוע בכינויו הבולדוג של דרווין, בכך שהוא תמך בחירוף נפש בתורתו של דרווין האבולוציה, ובכך התפרסם. הוא היה מדען משכמו ומעלה ולא תלמידו של דרווין. מחקריו ומסקנותיו בתחום המאובנים היו פורצות דרך בזכות או בשבחים רבים. תומאס הנרי הקסלי נפטר באופן פתאומי ב-1895 מהתקף לב, ולא השאיר אחריו אף מכתב. אז מי כתב אם כן, אולי, את המכתב? חשבתי לעצמי, מאיפה הרב המציא את זה? אז עשיתי בדיקה קטנה באינטרנט ומצאתי המון אתרים נוצרים שחלק מהם טוענים שמי שאמר את זה הוא בעצם אלדוס הקסלי, והשני שאמר את זה הם ז'וליאן הקסלי, שניהם נכדיו של הבולדוג של דרווין, שהוא כמובן לא אמר את זה. נניח כעת שאחד מההקסלים באמת כתב את המכתב הדמיוני הזה. נניח? למה צריך להניח? הרי כל תינוק עם מחשב יכול בקלות למצוא את המכתב הדמיוני הזה. מעניין שכאשר האתאיסט שלנו רצה למצוא משהו, הוא חקר ומצא בקלות, כפי שניתן לראות בסרטון שלו. אבל כאשר הוא התחיל לדבר על המכתב שהרב זמיר ציין בהרצאה על האבולוציה, פתאום היה לו מאוד קשה למצוא אותו, עד כדי שהוא קרא למכתב, המכתב הדמיוני הזה.
נניח כעת שאחד מההקסלים באמת כתב את המכתב הדמיוני הזה. ובכן, כמו שאמרנו אתאיסט יקר, את המכתב הדמיוני הזה אפשר למצוא בקלות באינטרנט. את המכתב כתב אדלוס הקסלי. אדלוס הקסלי היה הוגה דעות ומקובל בקרב החוגים האקדמיים של העולם המערבי. את המכתב כתב אדלוס הקסלי, שהיה מחסידי השערת האבולוציה, ולקראת סוף ימיו כתב מאמר בשם וידויו של כופר מקצועי. הרי לפנינו תרגום לעברי. היו לי סיבות כדי לרצות שלא יהיה לעולם משמעות. לכן הנחתי שאין לעולם משמעות, והצלחתי ללא קושי למצוא סיבות מספקות להנחה הזאת. לעצמי, ללא ספק, הפילוסופיה של חוסר המשמעות הייתה ביסודה כלי לחופש. החופש שרצינו בו היה חופש ממערכת פוליטית וכלכלית, וחופש ממערכת של מוסר. אנחנו דחינו את המוסר בגלל שהוא הפריע לחופש המיני שלנו. הרב זמיר רצה להסביר את הפסיכולוגיה שעומדת מאחורי תיאוריות האבולוציה, כאשר הוכחה לדבר אנו למדים מדבריו של אדלוס הקסלי. כך הודה נכדו של המדען שכינה את עצמו הבולדוג של דרווין, ואשר הטיף לאבולוציה כל חייו. אדלוס הקסלי הסביר מאין באמת נבעה הכפירה הזאת, הבחירה באתאיזם וההגנה על האבולוציה. והשאלה הנשאלת היא, האם האבולוציה עומדת במבחן? פרופסור ג'רלד שרודר מסכם את כל מפעל האבולוציה במילים הבאות. המוזיאון לתולדות הטבע בלונדון מקצה אגף שלם המדגים את עובדות האבולוציה. המוזיאון נהדר. זה מרשים כיצד פרחי חיננית ורודים יכולים להתפתח לפרחים כחולים, כיצד אש אפור משתנה לאש שחור, וכיצד במהלך כמה אלפי שנים מגוון רחב של מיני דגים, ציקלידים, התפתחו באגדן ויקטוריה. הכל מרשים מאוד. אומנם מרשים מאוד עד שיוצאים החוצה וחושבים על מה שאנשי המוזיאון היו מסוגלים לתעד. חינניות נשארות חינניות. אש נשאר אש, ודגים ציקלידים נשארים דגים ציקלידים. בתצוגה הזו לא הודגם ולו מקרה חד משמעי אחד שבו התחולל ביצורים החיים שינוי מורפולוגי הדרגתי חשוב. פרופסור ג'רלד שרודר, נו באמת האתאיסט ששואב את כל חוכמתו על אבולוציה מסרטונים ביוטיוב בשם איך אבולוציה עובדת, הוא מכחיש את דבריך. אתה למדת באוניברסיטה? אתה פרופסור ג'רלד שרודר, אבל הוא מכחיש את דבריך ולא רואה אותך ממטר, ועוד הרבה פרופסורים ומדענים כמוך והרבה יותר ממך, פרופסור ג'רלד שרודר. הוא לא רואה אף אחד ממטר. חיה ונראה. פרופסור בביוכימיה, משה טרופ, אשר הקדיש כ-40 שנים מחייו לחקר תיאוריות האבולוציה, והעלה את מחקרו על הכתב, כאשר פרסם את ספרו בריאה מוצא החיים, מסכם את כל מפעל הלימוד והכתיבה שלו במילים הבאות. האבולוציה עצמה לא רק שהיא אינה מוכחת, אלא אף בלתי אפשרית. שוב, איך הוא סיכם? האבולוציה עצמה לא רק שאינה מוכחת, אלא אף בלתי אפשרית. דוקטור משה טרופ, נו באמת, קרא לפרופיל שלו ביוטיוב אגודה למלחמה בטיפשות. מסתבר, דוקטור משה טרופ, שאתה הוא לא הראשון ולא האחרון מהפרופסורים והמדענים שנו באמת מכליל אותם באגודה למלחמה בטיפשות. והרי אתה, פרופסור משה טרופ, למדת באוניברסיטה וכל חבריך האחרים הפרופסורים והמדענים. אבל לנו באמת זה בכלל לא משנה. אצלו כולם 0-1 גדול, וכולם תירוצים הזויים שזורקים אותם לפח. לא משנה אם זה מדע ולא משנה אם זה תורה. כולם לפח. הוא לומד את האבולוציה משם סרטון ביוטיוב בשם איך אבולוציה עובדת. שם הוא לומד ומלמד וזורק את כל הפרופסורים המדענים לפח. כולל אותך, פרופסור משה טרופ.
ובכן צופים יקרים, נמשיך הלאה. תהליך ההתפתחות למעשה מעולם לא נצפה במציאות היומיומית שבטבע. ריצ'רד דוקינס נשאל האם הוא יכול להצביע על מקרה אחד של מוטציה או של תהליך אבולוציוני אחר שהביא לתוספת במידע הגנטי. דוקינס נותר בוהה ותוהה בלי יכולת לתת מענה ולהסביר את הדברים בצורה yapa. לפניכם הסרטון. Can you give an example of a genetic mutation or an evolutionary process which can be seen to increase the information in the genome? Can you just stop? I think. השאלה הנשאלת היא, האם הם יכולים לספק הוכחות לשאלות שעליהם למעשה בנויות תיאוריות הביוגנזיה והאבולוציה? האם אי פעם נצפה תהליך הביוגנזה, או האם המדע יודע על תהליך כזה שהם יכולים להצביע עליו מבחינה עובדתית? האם אי פעם נצפה תהליך של תוספת במידע הגנטי? והאם אי פעם מצאנו מבחינה עובדתית אמפירית שכלב לא הוליד כלב, או קוף לא הוליד קוף, וכן הלאה? וההלכה למעשה, חברים יקרים, עד היום אין תשובות או הוכחות מספקות שיכולות לתת מענה לשאלות האלו. איזה שטויות. איזה שטויות. איזה שטויות. איזה שטויות. ולבינתיים צופים יקרים, הבנו מעט מדוע הרב אמנון אמר ראיתי, אמרתי לך, הוא לא נשקל אצלי אפילו מיליגרם. הוא לא נשקל אצלי אפילו מיליגרם. אם הוא היה נשקל, תאמין לי שהייתי מגיב לו. שומר אותנו